מותר לברך עם פה מלא? מרן כותב בשולחן ערוך בהלכות ברכות, אסור לברך שיש מאכל בפיו, שנאמר, אימה לפי תהילתך. הפה צריך להיות כל כולו מלא מהתהילה של השם. אסור שיהיה כלום בפה. יש פוסקים שכותבים אפילו את הפירורים לסלק כשאתה מברך. והוא, ברוך אתה, אף לו תפוחי אדמה, אף לו סום סום. אגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה גלגול של ממטרה? מה אתה עושה שם? אוי ואבוי, אוי לנו מיום הדין. אוי ואבוי, ככה זה, זה בא להשכרה. אחד שואל את החבר שלו, תגיד לי, איך היה ההשכרה? בא לך על הזמן, זה אוכל? חבר'ה, איך היה ההשכרה? אל תשאל, אמת קם, דיבר איתנו, היה מצוין, ממש כיף, חבל הזמן, באמת, הוא הגיע ודיבר, עשו לו חופה, ואלה, אמת, איך היה ההשכרה? מה, היה מצוין, אתה יודע איזה מוזיקה, חבל לך על הזמן. מה זה חיה ההשכרה? אתם יודעים מה התשובה צריכה להיות? אח שלי, הייתה השכרה, אין דברים כאלה. אתה יודע איזה התעוררות, אתה יודע איזה דברי תורה, אתה יודע איזה ברכות אנשים ביחו בכוונה, אתה יודע איזה תפילת ערבית, אתה לא מבין, כל המשפחה קמה לתחייה, כולם מתחילים להתחזק. לזה אני יכול לקרוא השכרה. אבל אני אומר להם בהשכרות תמיד, חבר'ה, אתם יודעים מה זה השכרה? כן, כן, לזכור את הנפטר. אמרתי להם, זה רדוד מדי. נכון, לזכור את הנפטר. אמרתי, יש משהו יותר רציני. אתה יודע מה זה השכרה, אח שלי? תסתכל על השולחן, תראה על השולחן. בורא מיני מזונות, בורא פרי הגפן, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו שחטא כל הברכות, נכון? זה השכרה. רוצים להזכיר לכל אחד שנמצא פה, אח שלי גם לך יום אחד ישימו על השולחן, בורא פרי העץ, בורא פרי... אתה רוצה להרוג אותנו? אני לא רוצה, יש פה מישהו אחר, מלאך המוות, הוא עובד שעות נוספות, אח שלי, הוא לא מספיק. לא יודע כמה הוא לוקח ביום, חלע. שנייה מלאך המוות, שנייה יש לי איזה סידור. הוא כבר יסדר אותך, אל תדאג. סידור. אין לי זמן, אח שלי, אני בדרך לעוד לקוח מרוצה, נשמה שלי. אתה בא איתי? בלבולי בוע. תגיד, אתה חושב שאתה משחק עם מישהו? עם מי אתה משחק?